שלום לכולם, אני יפה שביט ואני שמחה להיות כאן עבורכם בסיפור 555. אני מאסטר ריקי, מטפלת ומלמדת ריקי ואת אש התמיד, ואני עובדת עם הסמל האנרגטי של אש התמיד, ואני מורה לשיטת בורן. ואלה שלושה דברים שבעצם מאפשרים לי לעסוק בריפוי באופן כללי לבן אדם עצמו ולאנושות כולה. זה מה שאני עוסקת, והיום אני רוצה להציג לכם בעצם את נוגה פינק, שהיא בעצם מטפלת בשיטת בורן, ונוגה, את מוזמנת להציג את עצמך. אז קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות ועל האפשרות. האמת היא שכשדיברתי עם יפה לפני וחשבתי על הקטע של להציג את עצמי, פתאום הייתה לי איזושהי תובנה שאני רוצה להתחיל את זה טיפה אחרת. טיפה אחרת זה אומר להתחבר דווקא למקום של הרוח לפני שנגיע לריפוי. אוקיי. המקום של הרוח מהמקום שיש איזושהי שאלה ברגעים ההיסטוריים האלה שכולנו פה נמצאות, שבעצם מוליכה אותי והיא אומרת למה נולדתי פה בישראל ולמה עכשיו, או למה ארבעת הנשמות האלה עכשיו שנמצאות פה ברגע זה נמצאות כאן עכשיו, שזה בעצם המצפן. במצפן של המשולש שאני מסתכלת עליו אני, שזה תקשורת פנימית פנימית, חיצונית פנימית ופנימית חיצונית. אז ברובד הפנימי פנימי, הייתי אומרת שמה שמגדיר אותי זה הקשבה לקול הפנימי. אני אלך למחוזות של ילדותי, אני בגיל מאוד צעיר, בגיל 3 הייתי בבית חולים, הורידו לי כליה, ובעצם מגיל מאוד צעיר אני זוכרת את עצמי נאבקת על לא לוותר על מי שאני, לא להסכים שיגדלו אותי כנכה. והבנתי שבעצם יש אמרה מאוד ידועה שהיא נר לרגלי שאומרת, את לא מוגדרת על פי מה שקרה לך, אלא על פי איך שאת מגיבה למה שקרה לך. והחשיבות הזאת של להקשיב לקול הפנימי ולא לוותר על האסנס שלך, על הגדולה שבפנים, או איך שהשחף אמר, אתה יכול לגלות את עצמך אמיתי בכל רגע. היתד השלישי, או החלק השני של המשולש, מדבר על התקשורת החיצונית פנימית, במיוחד בזמן המודרני עכשיו שיש הצפה בלתי נגמרת של גירויים, אז אני אשתמש בהמלצה של פאולטי שאומר, תהיו דבורים, אל תהיו זבובים. זאת אומרת, תדעו לברור טוב מה להכניס לתוככם, תבחרו את הפרחים שאתם יכולים להפיק מהם טוב. והדבר השלישי, שזה בעצם מה שאנחנו, על זה אנחנו יושבים פה עכשיו, זה המקום של התפקיד שלי בעולם. איך אני יכולה מתוך מי שאני להשפיע החוצה. ומבחינתי באמת הריפוי הוא כלי מרכזי במתנה שאני יכולה לתת לרשת האנושית המקושרת, ובוהן מ-2011 הוא כלי מרכזי, ובמיוחד בשנתיים האחרונות, כחלק מהצוות של חוות מרפא ברשפון, בטיפול בטראומות, שכמובן כולנו חלק ממנו. אז קטן. אוקיי, מעולה. ואני רוצה לשאול אותך, נוגה, איך את בכלל הגעת ללמוד את שיטת בורן? שיטת בוהן, האמת היא, במקרה או שלא במקרה, אני חושבת שהדברים לא קורים במקרה. אנחנו נפגשים עם אנשים שאנחנו אמורים להיפגש, אם אנחנו רק מקשיבים, listen to the whispers before they become shouts, וכאילו להיות ערניים. אז חלק מהדברים שאני עושה, אני מייבאת נוירוטופי כבר הרבה שנים, ופעם הייתה תערוכה שקראו לה אלטרנטיבה, ושם הצגתי את הנוירוטופי, והייתי הולכת אחרי כל יום להתנסות באיזושהי שיטה, ובאותו זמן ארנינה קשטן שהביאה את זה אז לארץ, היה לה באמת איזשהו תא כזה, והתנסיתי, היא עשה עליי 4 תנועות, ואני עפתי ל-20 דקות. יכולה להגיד שהתגובה הראשונית שלי היה שקט, שמטופלים שלי היום אומרים לי, זה שקט שאנחנו לא מכירים, העומק של השקט שאנחנו
שנוצר בתנועה הזאת, יפה את מהנהנת, את מכירה את זה, שקט רגשי, בהירות מחשבתית וידיעה ברורה שעל זה אני לא מוותרת, כאילו ברוך ובקרוב כשיפתח קורס אני אהיה שם, זה כלי שאני חייבת אותו. מעולה. ואת יכולה קצת יותר להרחיב מהי השיטה הזו, מה עושים בה, איך היא מתבצעת? אוקיי, אז קודם כל שיטת בוים היא שיטה על שם מי הוא אומר שהוא קיבל את זה, הוא היה איש דתי אוסטרלי, והוא אמר שהוא קיבל את זה gift from God, כן, מתנה מאלוהים בתקשור. הוא היה עילוי, קראו לו תום בוהן, ועל שמו בעצם השיטה. בעצם אני יכולה להגיד את זה בצורה כזאת, שמי שלומד בוהן מקבל לידיו מפתח קסמים. מפתח קסמים למה? לגוף האדם. כי גוף האדם הוא בעצם, הוא לא רק גוף, הוא מערכת מאוד מאוד מורכבת, ועל ידי תנועות מינימליסטיות, שתי תנועות, ארבע תנועות, לרוחב ושרירים וגידים במקומות מאוד ספציפיים בגוף, שהם כמובן מרכזים אנרגטיים ומרכזים של עצבים. בעצם אנחנו יוצרים מגע דרך הפסיה, שהפסיה בשנים האחרונות יש מחקר הולך ומתענף, שמגלה שבעצם הפסיה עצמה, או רקמת החיבור, הרקמה שנמצאת מתחת לאור שלנו, היא בעצם גם מערכת העצבים הפריפריאלית, שבתוכה והיא גם חלק מכל מערכות הגוף, זאת אומרת כל 9 מערכות הגוף, זה תנועה, שלד, עצבים, דם, רבייה, עיכול, אור, שתן, לימפה, הכל, כל מערכות הגוף נמצאות בעצם בתקשורת העצבית הזאת, כי במערכת העצבים הפריפריאלית יש 2 מיליון עצבים שקשורים ברשת, כמו שאנחנו ברשת, הם קשורים ברשת, ואז כשאנחנו נותנים את האינדיקציה העדינה הזאת, שאנחנו בסך הכל אנחנו אומרים לגוף, הלו, שים לב, יש פה משהו מעניין, זה לא מאיים עליהם, זה לא כופה, והגוף הוא ערני ואומר, יש פה משהו, בוא נראה מה אני עושה עם זה, ובעצם מה שזה עושה, אנחנו נותנים גירוי לגוף, להתחיל את מה שנקרא מרכז הריפוי הטבעי שלו, והגוף עושה את העבודה. וזה מאוד חשוב, זה קשור גם למקום שלנו בכלל בעיניי בעולם, להבין שבסופו של דבר אנחנו כלים אחד עבור השני, אבל מי שעושה את העבודה זה האדם עצמו, ובבוהן יש לזה הדגשה מאוד גדולה, במשהו שהוא שונה מכל שיטה אחרת, אנחנו עושים 2 תנועות, 4 תנועות, ואנחנו יוצאים מהחדר, או אם יש לנו חדר גדול, אנחנו מתרחקים כמטר וחצי 2 מהמטופל, למה? כדי שלא ניכנס לשדה האלקטרומגנטי שלו, שהשדה האלקטרומגנטי של הבן אדם יעשה את העבודה ללא שום השפעה שלנו. נתתי טריגר, והמערכת שלו עובדת ומסתדרת מעצמה. אז זה עובד על כל המערכות, וזה עובד גם על כל הרמות. זאת אומרת, זה עובד גם ברמה הפיזית, הרגשית, המנטלית והרוחנית, בתאית, בעצבית, בתפקודית, באנרגטית, ובאמת זו זכות גדולה להיות עדים לקסמים גדולים, כי הרבה אנשים מגיעים אלינו אחרי שאיבדו כל... כן, אומרים, טוב, אין מה לעשות, אבל טוב, נו, מה יש לי להפסיד, כי כבר... ואנחנו עדים לניסים גדולים. הייתי רוצה להזכיר עוד 2 דברים שמאוד חשובים. קודם כל זה על בגדים, כאילו רוב הטיפול נעשה על בגדים, יש פרוצדורות ספציפיות או תנועות ספציפיות מעטות שנעשות בעצם על הגוף, ככה שזה מאפשר לנו לעשות את זה בכל מקום. הרבה פעמים, אני עכשיו מטפלת הרבה באנשי הגיל השלישי, בבתים שלהם כדי להקל עליהם, אנחנו לא חייבים לעשות את זה בשכיבה, אנחנו יכולים לעשות את זה בישיבה, בבתי חולים, מגיל 0, זאת אומרת, מהיריון ועד סוף החיים, השיטה בטוחה בעצם לכל אדם. לגמרי. אני אגיד גם לי בתור מורה שאני מלמדת את השיטה הזו.
החזון שלי בכללי זה שבכל בית בעצם יהיה מישהי שידע לטפל, כי היחידות הראשונות והשניות, זה נוגה תתחיל לספר על זה, בעצם נותנים כלי לכל אימא או לכל אבא לעשות איזשהו טיפול במקום, במיידי, ילד נפל וכבר אפשר לעשות תנועה או שתיים, וכאילו כלום לא קרה, זה פשוט מדהים. אז נוגה, אני גם אשאל אותך עוד שאלה, מה השיטה הזו בעצם נותנת לך כמטפלת? מה היא מעניקה, איזה איכויות, כמטפלת גם כן. אז כמטפלת אני יכולה להגיד כמה דברים. אחד, אנחנו יכולים להסתכל אפילו רק ברמה הפיזית, זה מאפשר לי בעצם אה, למשל לטפל ביותר מבן אדם אחד. הרבה פעמים אני מטפלת בבני זוג, או הורה וילד, או אפילו מצב של 4 או 5 אנשים, באחד מהחגים שאני ערכתי, בסוף החג טיפלתי בכל 4 האנשים המבוגרים ועוד 2. יש עדות של אחד מהמורים של בוהן, שכחלק מהסטאז' שלו הוא עשה את זה באוסטרליה, בבית החלמה לחולי סרטן, והוא היה פשוט פעם בשבוע עם עוד 2, היו מטפלים ב19 אנשים במקביל, כאילו עוברים, מסדרים את זה. אז יש את העניין הזה שאתה יכול לטפל באנשים במקביל. דבר מאוד חשוב מעבר לזה, זה לא דורש ממני מאמץ. זה לא דורש ממני מאמץ פיזי. אם אתה, למשל במרחב מרפא ברשפון, אני פוגשת הרבה רפלקסולוגים, שיאצו, טווינה, כל דבר שאתה הרבה מעט בגוף, בשלב מסוים אנחנו מתעייפים פה, אנחנו יכולים לטפל בהמון אנשים, לא דורש ממני מאמץ. מהבחינה של מעבר לזה, בגלל שאני עוסקת הרבה במודעות ועוסקת בכל מה שקשור לגוף נפש, אני אוהבת בתחקור להיכנס לעומק עם האנשים. זאת אומרת, הגוף הוא בעצם האנרגיה הגסה ביותר, אוקיי? אבל מה שקורה בגוף, איך פיטר לוין אומר, הטראומה היא לא מקרה ספציפי שקרה, אלא היא נשארת ברקמות הגוף. מה זה אומר? זה אומר אולי אני אספר איזשהו סיפור של מטופלת אחת. יום אחד מטופלת שעבדתי איתה, היא אמרה שהיא מרגישה שהיא באה בכלל מהמקום הרגשי, שהיא מרגישה שהיא לא מתקדמת, והיא אומרת לי, אבל אני מרגישה שדרך הגוף אני רוצה לפתור את העניין. ואז היא נכנסה ואמרה, היום אני רוצה לדבר על שנטפל בנושא של כסף. אמרתי לה, טוב, בוא נראה מה הגוף שלך יגיד. עשיתי לה את עכשיו היא מהעלייה מרוסיה, אוקיי? היא בת להורים היא נולדה ברוסיה. עשיתי את 2 התנועות הראשונות, ואתם יודעים, כאילו, כשאנחנו כלי, אני שואלת, תגידי, איך קוראים לאמא שלך? היא אומרת לי, ראיה. אמרתי לה, לא, תגידי לי בבקשה, איך קוראים לאמא שלך ברוסית? היא אומרת לי, ראיסה. מה אני עונה לה? אתם בטח זוכרים גם, ישר קופצת, אומרת לה, ראיסה גורבצ'וב. והיא מתחילה להיקרע מצחוק, היא אומרת לי, פתרת לי את החידה. מה מתברר? כשהם עלו בשנות ה-90, הרוסים אמרו להם, אתם יכולים ללכת, אבל בלי כסף. צאו, יכולים לשים רהיטים והכל, אבל בלי כסף. עכשיו, היה להם הרבה רכוש. האבא אמר, מה פתאום? אני אמכור את הרכוש, אני אתפור את השטרות כסף בתוך הבגדים והזה. האמא נכנסה להיסטריה. היא אמרה לו, מה פתאום, ואם יתפסו אותך? אז מה זה אומר לילדה הקטנה? היא אומרת, הבנתי, מבחינתי, כסף זה מסוכן, כי אבא יכול להיכנס לכלא, ואני לא אראה אותו יותר, אז כסף זה מוות, אני לא צריכה להרוויח כסף. פוק, אוקיי? אז יש אמירה באנגלית יפה, the issues are in the tissues, כאילו המקור נמצא בתוך הרקמה, וברגע שאתה מבין בתודעה, זה משתחרר. היום היא שילשה את ההכנסה שלה, רק מהשחרור הזה. אז זה עוד דבר שהוא מאוד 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 חשוב. עכשיו, עוד דבר זה למשל היכולת שלי לתת עזרה ראשונה, רק עם 2 הידיים האלה, איפה שאני לא נמצאת. הייתי אצל המשווק שלי של הנרות, המחסנאי הראשי אומר לי, את יכולה לעזור לי, נתפס לי אגב, הוא כמעט לא הלך, השכבתי אותו על השולחן אריזה שלהם, ופשוט עשיתי לו טיפול. אחרי 20 דקות הבן אדם חזר לעצמו. או בתאונת דרכים, חס וחלילה, אבל זה קורה, בדיזנגוף סנטר שם, על דיזנגוף,
בחורה עם קטנוע, נכנסה בחורה עם קורקינט, הזאת של הקורקינט עשתה היפוך, נפלה על הברך, עשיתי לה, אמרתי לה, אל תדאגי, עשיתי לה שתי תנועות, אחרי זה עוד שתי תנועות, אמרת לי, מה זה, נעלם הכאב. אז האפשרות לעזור לבן אדם באשר הוא, אני חושבת שזו מתנה מאוד גדולה, במיוחד שהמצב של עכשיו הוא מורכב. לגמרי. וכמטפלת בשיטה, באמת, אני יודעת שאת מאפשרת בעצמך, מתוך ההיכרות שלי איתך, שאת מאפשרת לעוד משהו להיכנס בזמן הטיפול, וזה האנרגיה המרפאה. את יכולה להגיד כמה מילים ואיך זה משתלב עם בוהן? כן, אנרגיה מרפאה, אה, אני אקרא לזה אחות של הרייקי, כי רובכם מכירים את הרייקי ופחות מכירים את האנרגיה המרפאה, והאנרגיה המרפאה היא שושלת של מאסטרים של הצ'קרה של הלב. אני יכולה להגיד שלמשל במרחב המרפא, אני לא עובדת בבוהן קלאסי, אני משלבת בין שניהם, כי יש הרבה נושא של בטראומה, הרבה אנשים לא רוצים שתעזבו אותם, שלא יהיה מגע. הם רוצים את המגע. עכשיו, לפעמים גם, אחד הדברים שאנחנו עושים, זה לטפל למשל בנושא של חולי סרטן, אחרי הקרנות. לפעמים המקום, התזוזה יוצרת רגישות מאוד מאוד גדולה. עכשיו, אנחנו יודעות כמטפלות בוהן, כן, שזה תהליך, כי לפעמים בתהליך הטבעי יש עלייה לפני שיש ירידה. אוקיי? נכון? תמיד יש. כי זה התהליך הטבעי, זה כמו ציר. כולכן אימהות, אז זה כמו ציר. הציר יש להוסיף, ואז יש הקלה, אבל זה לא תמיד ככה. ואז האנרגיה המרפאה היא כאילו את הפתיחה שהבוהן עושה, היא מכניסה רוגע פנימה ושקט, וזה מאוד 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 משתלב ביחד, שתי השיטות. גם נושא של גוף נפש, כמו שהראיתי קודם, ההבנה בתחקור, בתשאול שהבן אדם מגיע, לשאול אותו בעצם מה שקרה, הוא יכול לראות איך הגוף שלנו הוא מחשב מאוד עדין, זה מאוד קל להראות למשל לנוער או לילדים בפגיעות של נאמר קרסול, ברך, זה, הגוף תמיד יחפש את האיזון, אוקיי? אז אם למשל בן אדם בא, ועכשיו, אתמול טיפלתי בילד שהיו לו כאבים בברך ימין. אמרתי לו, מה קרה לך בברך שמאל? הוא אומר לי, איך ידעת? אמרתי לו, הגוף הוא חכם, אז הוא מפצה, לא פתאום קורה לך משהו בברך. זה לא ככה. הוא אומר, באמת, לפני חצי שנה היה לי נקע בקרסול. אז עשינו את הטיפול, ונוצר איזון. מדהים. אני יכולה לספר כאילו עליי, כשלמדתי את בואן בכלל, כי משהו שנשאבתי לשם, כן? אבל הדבר הראשון שאחרי הקורס עשיתי זה טיפלתי במישהו בתוך אירוע, והשכבתי אותו על השולחן כי הוא ישב עקום כזה, ואני אומרת לו, בוא אני אתן לך טיפול. פריצת דיסק, שתי חוליות, וזה היה פשוט מדהים. אחרי הטיפול הוא קם, ואני אומרת, לא איך אתה מרגיש? הוא אומר לי פעם ראשונה שהראש שלי ריק ממחשבות. אמרתי לו, מעולה. עכשיו הייתי טריה, לא הבנתי כלום. אמרתי לו, תשמע, עוד יומיים שלושה אולי תרגיש הקלה. אחרי יום וחצי הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, אני לא יודע מה עשית. 70% מהכאב למחרת חלפו, היום קמתי כמו חדש. ומאז לא הייתה לו פריצת דיסק, זה משנת 98. וזה גם בעצם חיבר אותי למקום של להמשיך עם השיטה הזו, כי אני רואה את הניסים שזה עושה, זה פשוט מדהים. אז זה מאוד חזק. ומה שאני רוצה לשאול אותך, נוגה, על עוד דבר, כי את דיברת גם על הריון וגם על תינוקות. והייתי רוצה לשמוע אם את יכולה להגיד על כמה זה משפיע על תינוקות, על ההיריון, איך זה תחום נוסף בתוך בואן שמטפל בדברים האלה. אז קודם כל זה נפלא, כי כשאני הייתי בהיריון עם הבת שלי, אז המטפלת היחידה שהסכימה לגעת בי, הייתה מישהי שלמדה טאו שיאצו. והיום באמת בוהן הוא משהו שהוא הרבה הרבה יותר עדין, בגלל שהוא בעצם, הוא לא כופה,
בוהן לא כופה על הגוף משהו, הוא מציע. והאפשרות של להקל לאישה בהיריון על הכאבי גב, על התופעות של העיכול, ובטח ובטח במתח שאנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בתקופה שהיא בסטרס מטורף. אתה לא, יכולה להיות שההיריון יהיה רגיל לגמרי, אבל הבעל שלה במילואים. כמה נשים במילואים אני מטפלת היום, כן? כאילו, כאילו זה המינימום שאנחנו יכולים כאילו באמת, באמת לעזור להם, או לילד קטן, או לתינוק עם בעיות של ריפלוקס, או בעיות של קרמפינג, כאילו, יש מלא דברים שבוהן בכל כך, במינימום יכול לעזור ולפתור ים בעיות, אה, באמת, בלי שהיא צריכה לעשות איזשהו מאמץ, זה לא דורש ממנה הרבה. אז זו גם שליחות מהבחינה הזאת. ואם היה, אני מתחברת למחשבה שלך, יפה, כי הכלים באמת שאני עוסקת בהם הם כולם כלים שבגדול הייתי שמחה שכל אדם יהיה לו אותם בבית שלו. אני את הילדים שלי מטפלת בהם כמעט הכל, באנרגיה מרפאה, בשילוב של בוהן, בשילוב של קצת הומאופתיה, בפשטות, ורוב הדברים מצליחים לעבור ככה. כי אנחנו צריכים להבין את העומס הרגשי, אז זה מאפשר, ברגע ששני הכלים האלה, גם האנרגיה המרפאה וגם בוהן, בעצם יוצרים מצב שהסטרס, במקום שהוא פה, הוא מזיז את התמונה. אני נמצאת במרחק הנכון מהדברים, אז אני יכולה לנשום, אני יכולה לתת את המשקל המתאים לגירוי שמגיע, אני לא מופעלת על ידו, אלא יש לי יותר שליטה על החיים שלי. וכשיש לי יותר שליטה על החיים שלי, יש לי יותר שקט פנימי, ואז אני יכולה יותר להפעיל אהבה על מי שאני באה איתו במגע. אני יכולה להיות יותר פרודוקטיבית עבורם, אפקטיבית עבורם, וזו מתנה מאוד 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 חשובה. אז אפרופו הנושא של הקורס שאנחנו יכולות להציע בסוף, זה, זה משהו שהוא לא חייב להיות רק למטפלת כמטפלת ככלי, אלא גם לי כראשת משפחה, או לרבים מאיתנו יש עוד הורים מבוגרים, או שכנים, עצם המצב שעם כל הדברים שקרו פה, שאתם יכולים לצאת החוצה, פשוט לעזור לאנשים שמסביבכם, זה מתנה גדולה. לגמרי נכון, אני גם רוצה להוסיף, נגיד אם בעיניי, כאילו אם אימא שיודעת לטפל בשיטת בוהן, והבן שלה בריפלוקס וכל זה, והיא עושה כמה תנועות ומשחררת לו, במקום כל הכימיקלים שמכניסים לו אחר כך כתרופה, בתור תינוק כל כך קטן, זה פשוט עוול לא לעשות את הטיפול הזה, כדי למנוע את כל התרופות האלה והכימיקלים שנכנסים לגוף. יש גם בכלל משהו שהוא מאוד חשוב, להבין שבוהן הוא יוצר מצב שהוא משחרר דלקתיות בגוף. דלקתיות היא כמו סתימה במערכת. אנחנו בעצם פותחים, אנחנו סוג של אינסטלטורים, בסדר? אנחנו פותחים את הצינורות, והרבה מהמחלות המודרניות של סרטן, סכרת, דלקות מפרקים, כל הדברים האלה קשורים בעצם לסתימות. וכשאתה מצליח, באמת המתנה של בוהן היא לפתוח את הסתימות האלה, אז ה-well-being שלך היא יותר טובה, איכות החיים שלך יותר טובה, וכמובן הבריאות כולה. לגמרי, לגמרי. אני הייתי רוצה אולי אם את יכולה להוסיף עוד סיפורים של הצלחות בדבר הזה, שטיפלת בשיטה. אוקיי, אז אני יכולה... כי את טיפלת הרבה בטראומות עכשיו, בדיוק בגלל המלחמה שהייתה. אז אז אני... אני יכולה לתת לכם אפילו דוגמה של השילוב של שניים. קיבלתי טלפון ממישהי, אם אני יכולה להגיע SOS. כאשר טיפול שבוע לפני זה, שעשיתי לה את הטיפול, עשיתי לה ממש טיפול מינימליסטי בבוהן. כאילו עשיתי לה שתי תנועות, דיברנו על ההפסקות, אם אתם זוכרות, בתחילת המפגש, אז בדרך כלל הקלאסי הוא מדבר על 2 דקות, ברוב המקרים אני נותנת בין 2 דקות ל5 דקות, ופה הגוף שלה הגיב כל כך חזק עם הרגישות שלה, שנתתי 20 דקות בין 2 תנועות הראשונות ל2 תנועות השניות, ואחרי זה עוד פעם 2 תנועות, וזהו, ובזה נגמר הטיפול, כי הגוף שלה עבד לבד.
אבל אז היא מתקשרת, איזה שבוע, שבועיים אחרי זה, אם אני יכולה לבוא, היא אומרת לי, אני בפוסט-טראומה אקטיבית עכשיו, אם את יכולה להגיע. when you got to do what you got to do, אז נסעתי, ובאמת היה לה פוסט-טראומה, הופעלה על אלימות מהילדות שלה, מאוד מאוד חזקה, היא רעדה כולה, ואז מה שהפעלתי הייתה האנרגיה המרפאה. זאת אומרת, קודם כל הפעלתי את האור, פתחתי את החלונות וזה, ושמתי את הידיים על הלב, ולאט לאט האנרגיה המרפאה היא האנרגיה של הבריאה, אוקיי? זה האנרגיה של הבורא, זה יוצר סדר. נוצר לה סדר, נוצר לה שקט, והיא יכלה להמשיך ולתפקד בחיים שלה. כאילו כל מה שלה, היא סיפרה לי את הזיכרון המאוד מאוד אלים שהיא חוותה מגיל מאוד, מאוד צעיר, ואז ראינו מה היה הטריגר, סיפרנו את הטריגר, עשינו גם, את כבר לא הילדה שהייתה, את לא חסרת אונים, יש לך מה לעשות, אוקיי? וזה היה באמת זכות גדולה. או ביום שישי, אימא של חייל התקשרה אליי אם החייל יכול להגיע, כאילו אם יש לו כאבים פה בחזה, כאילו כשהוא עושה שכיבות צמיחה זה קופץ. עשיתי את הטיפול, הוא אומר לי, אני לא מרגיש שום דבר. אמרתי לו, אוקיי, בוא תעדכן אותי יום אחרי זה, שואלת אותו יום, שולחת לו הודעה בסוף השבת, הוא אומר לי, זה נעלם כמעט לגמרי. אז זה נפלא, יש אנשים שמרגישים ככה, יש אנשים מרגישים ככה, זה, או גברת שהיא אומרת לי, כן, יש לי 3 פריצות דיסק, את חושבת שאת יכולה? אמרתי, אני באה אלייך הביתה, אין בעיה. באה אליה הביתה עם הפריצות דיסק האלה על הכיסא, בישיבה, לא על שכיבה, בישיבה, טיפול שני, שלישי, כבר עברנו לספה, כדי שהיא לא... אין כאבי גב עכשיו, נגמר. זאת אומרת, הגוף שלנו הוא כל כך מופלא, שאנחנו צריכים להבין שהכל, איך איינשטיין אמר, הכל בשינוי מתמיד, ואם אנחנו יכולים לעזור שתהיה זרימה ויהיו חיים יותר מחייכים, אז זה חיים. אני רוצה לספר עוד משהו, שגם אפשר לעשות דברים שאנחנו עושים, ובגלל שאני גם מלמדת רקי, אז אני עושה גם טיפולים מרחוק. ולפני שבועיים מתקשרת אליי מישהי, והיא אומרת, יש לה בעיות של מחזור, כאבי מחזור שהיא לא מתפקדת. היא 3-4 ימים כאילו בשכיבה. ואז אני אומרת לה, אין בעיה, אני עושה לך טיפול מרחוק, היא גם גרה רחוק, אני לא יכולה להגיע אליה. ואני עושה לה טיפול, ואחרי כמה ימים, אחרי שבוע עשיתי לה עוד טיפול מרחוק, ואתמול היא מתקשרת אליי, היא אומרת לי, תגידי, עשית לי משהו? אני אומרת לה, למה? היא אומרת לי, פעם ראשונה קיבלתי מחזור, אין כאב, אני מתפקדת, אני עושה, אני עושה. ואז אני אומרת, איזה נפלאות באמת של השיטה הזאת, שהיא שונה מכל שיטה אחרת. כאילו, אני רואה את זה, ואני כל פעם נפעמת מהניסים שזה עושה לנו. לגמרי. כן. ועקב המצב, אני עושה לא רק אנרגיה מרפאה מרחוק, אני עושה גם בוהן מרחוק, כי לפעמים אין מה לעשות אין ברירה. ואין ברירה, ואני יכולה להגיד לכם שזה כולל קטע של לפני מבחנים, קטע של צמתים, שיש עכשיו, אני יודעת מה, יום סיירות, אז לעזור לילד, לנער, לגבר הצעיר הזה להיות במיטבו, או לפני בחינה, או בשעת לידה לעזור מרחוק, ריפוי זה כלי מופלא. כן, זה היה לי הקטע של לידה לפני חודשיים, שחברה מתקשרת, SOS, הבת שלה בחדר לידה, היא לא מתקדם, לא מתקדם, היא כבר איזה 24 שעות בחדר לידה. אמרתי לה, אין בעיה, אני עושה בדמיון כמה תנועות, אחרי שעתיים היא אומרת לי, זהו, יצא הילד, כאילו התינוק, וזה היה פשוט נפלא. והיא אומרת לי, אני יודעת שזה רק בזכותך, אז אני אומרת, זה לא אני, זה בואוין, זה לא, אני רק השליחה של זה. וזה באמת מחזק את מה שאת אומרת, נוגה, על כל הדברים האלה. ולטפל בחיילים כרגע בתקופה הזו זה מתנה. ורציתי גם להגיד שבוהן עובד נפלא על בעלי חיים. לגמרי, נכון. בכלבים, בחתולים, יש באוסטרליה, בארצות הברית יש, ובאנגליה כמובן, כל הנושא של סוסים הוא מאוד מאוד מפותח שם, אז אנחנו מטפלים פה בחיות בית בעיקר, אבל זה כמובן עובד אותו דבר.
יופי. המון המון תודה נוגה על כל מה שהבאת לכאן. תודה רבה על האפשרות, על הזכות.